לטוס לירח לבדי הוא למעשה ספר שמדבר על דיאלוג בין אמא לילד, והוא מאוד מפתח את השפה הרגשית, את בינת הלב, אני קוראת לזה. והאימא מאוד זורמת עם הילד, עם השאלות שלו ועם נטיות הלב שלו, והוא אומר לה מה הוא רוצה להיות. והאימא עושה איתו טיול, טיול גם פיזי וגם נפשי. ובסופו של דבר, גם בסוף הספר, פתאום אנחנו רואים שהילד גם משנה את דעתו. וזה מותר לשנות דעה. מותר. כי ככה אנחנו מתפתחים וככה אנחנו למדים. ובסופו של דבר, ההקשבה ללב והתקשורת בין הורים לילדים זה המפתח להצלחה. וזה הכלי הכי מהותי שיש להורי לתת לילד. כי כשהוא יגדל, הוא ידע לנהל את הדיאלוג הזה איתו, עם עצמו, ולהוביל את עצמו לאן שהוא רוצה. הספר יש בו איורים מדהימים בעיניי, שעשויים ממגזרות נייר, העיצוב שלו מדהים, ואני מאוד מאוד אוהבת וגאה בספר הזה.